Ay, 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 anam. Ay, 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 am, am, am. Ay, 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 Lili, ay, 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 ay. Ay, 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 Lili, ay, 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 ay. 1859 צבא הצאר פולש לקווקז לכבוש את שטחיה, אך השבטים החופשיים שבערים הגבוהים מגיבים בהתנגדות עזה. למרות שחיילי הצבא הרוסי רבים יותר וחזקים יותר, הם מתקשים לגבור על השבטים עקב הקושי להגיע אליהם לערים הגבוהים. לבסוף, באמתלה שפניהם לשלום, הם מצליחים להוריד מהערים את שמיל, מנהיג השבטים. שמיל נתפס ונאסר. מתוך מקום גלותו נזכר שמיל בימים הטובים, בהם היה חופשי בערים הגבוהים, ומתוך געגועים ותקווה לגאולה הוא מחבר ניגון זה. סיפור זה סיפר הרבי כמשל התוועדות ליל שמחת תורה תשי"ט. משל הנשמה יורדת מתחת כיסא הכבוד לעולם הזה ומתלבשת בגוף גשמי. ירידה זו נחשבת כגלות עבור הנשמה, ולכן היא משתוקקת לחיים של משמעות רוחנית. היה יורד. הגענו? התקענו. לא סתם אומרים שהחיים יבואו קפה, שחור, בוץ. אבל לפעמים הם בואנית. אל תלחץ, תחשוב טוב. איזה חמוד, קל להגיד, תחשוב טוב. איזה בוקר לחוץ, שרוף. תגיד, לאן אתה ממהר? לעסק. עבודה, פגישות, ספקים, מחירות. ואיך זה אצלך בעסקים? אתה קונה ומוכר באותה עלות? מה פתאום, איזה תמימות של ילד. צריך להרוויח משהו, לא? לזה בדיוק אני מתכוון. הנשמה שלנו הייתה במקום מאוד גבוה, שם למעלה, קרובה לקדוש ברוך הוא. היא ירדה לעולם, בשבילה זה נפילה, אבל היא ירדה לעולם כדי לתקן אותו, בור שהיא מצוות למעשים טובים. זו השלוחות שלה. וכשהיא מקיימת את השלוחות שלה, היא מרזיזה, היא עולה מהירידה למקום גבוה יותר ממה שהייתה תחילה. הופכת את החושך לאור, לגלות לגאולה, תמר למתוק. הופכת? דווקא הפוך אני אוהב. אדם נתקע במצבים מאתגרים כמו מעלית שנתקעת באמצע בוקר לחוץ. צריך לשאול את זה. אם אני מרגיש בנפילה, אני חייב להרוויח מזה משהו, כמו בעסק. חייבת להיות עלייה בירידה. זה שפשכוחות למלא, ירידה לצורך עלייה. אוקיי, ממה אני כבר יכול להרוויח ממה שהפסדתי? לאן אני כבר יכול לעלות? הנה, והלכת היום.
האמת, אני מתחיל להבין למה התקרבת. מרגיש לי שכבר הרווחתי משהו מהנפילה הזאת. או, המעלית השתחררה. רובי? נראה לי עלינו יותר מדי. עולים או יורדים? ירידה? לצורך עלייה. Marko, nie kuplajesz, nie pradajesz, tylko robisz swarko. Ty, dobry nie Marko, co ty jedziesz na jarmarko, nie kuplajesz, nie pradajesz, tylko robisz swarko. Es sieht es sich mit Weiher, die ganze Welt ist das wie ein Ried. Was auf ein Ried kommt man sich zuvor nach Feinkäfen Schere und dabei verdienen, worum so wie Tagre Ikre biet mir, und a sehe ich, das, was an Neshome hat man geschickt in der Welt, was die Neshome sich hat zu, mit Achas Kisse, Hakove und noch hecher. Wie der Rebbe sagt in Tanja, a Nefesh Hashem ist bei Israel, היא חלק אלוקה ממעל ממש, ונתדין נשום קומת הרוב דול למטו אין הגוף, אין הנפש הבאמיס ון הגוף, ונהוצתון מתכל עניוני הועלם. פרוו סידוס היריד צרך עליה, כדי מזול דרבי אפס פרדינת. Hey,